שלום, זאת חוליה נוספת במסגרת השרשרת של קפיטליזם קשוב. אני שמח להיות כאן, ואני שמח להיות כאן עם בני. אני מיד אציג את עצמי, ואחרי זה את הנושא ואת בני. מי שלא מכיר אותי, אני דוקטור יורם גלי, אני יועץ לפיתוח ארגוני בעיסוקי. אני מפתח ומדריך לאזור הגאונות החדש. אני יועץ ומכוון להתנהלות צוותית, ותחום התמחות נוסף זהו טיפול ממוקד פתרון. אני שמח לארח היום את בני מרגליות. בני הוא עמית וחבר, מזה שנים רבות הוא מאמן ומכשיר דורות רבים של מאמנים, ובמקביל הוא יועץ ארגוני שעובד גם בארגונים. איזה... הנושא שבני ידבר עליו היום זה ניהול תשומת הלב משנה חיים. אז חוץ מדברי הפתיחה שלי, בני, מי אתה? תודה על ההזמנה הכיפית. בני מרגליות, בן 65. 5 השנים האחרונות הן הטובות ביותר בחיים שלי, שכל שנה טובה יותר מקודמתה, ואני לגמרי מרגיש על קו הזינוק בזכות הדברים שעליהם אנחנו עומדים לדבר. יש לי זהות של מעבדת פיתוח אינסופית. זה אומר שאני יוצר הרבה מאוד רעיונות עבורי ועבור הלקוחות שלי, שאת חלקם אנחנו נפגוש היום. מעולה. אז היום אנחנו פוגשים את ניהול תשומת לב משנה חיים. אני מבין, יש בזה את המרכיב של ניהול, יש בזה תשומת לב ויש משנה חיים. ממש כך. במה מדובר? במה מדובר? כן. להבנתי, זה הנושא החשוב ביותר בעולם. תשומת הלב שלנו היא חלק מאיתנו, מיום שנולדנו להמשך כל חיינו. אלא שלא תמיד היא מצויה במקומות שבהם אנחנו רוצים, והשאלה היא איך אנחנו מגייסים אותה לשורותינו, בכדי שהיא תוכל לאפשר לנו להיות במיטבנו. ניהול תשומת הלב דומה בעיניי לפנס ראש שמדליקים אותו. כשמדליקים אותו, אנחנו מבחינים איפה נמצאת האלומה. אנחנו מקבלים משוב מהמקום הזה ויכולים לבחור לאן להפנות את תשומת הלב. הוא מזכיר לי במעט את עץ הדעת שאדם וחווה טעמו ממנו ונפקחו עיניהם. ובעצם תשומת הלב שלנו וניהול תשומת הלב שלנו משפיעה על כל חיינו. היא משפיעה על שלומנו, היא משפיעה על ההרגשה שלנו, על הקריירה שלנו, על הזוגיות שלנו, על מימוש העצמי שלנו, על ההורות שלנו ועל מה לא. הבנתי. אז למי שלא מורגל בטרמינולוגיה הזאת, במה מדובר בניהול, בניהול הזה של תשומת הלב משנה חיים? ולמה בעצם זה משנה חיים? הסיפור הוא שתשומת הלב שלנו כיום להבנתי מאותגרת בשלושה רבדים. הרובד הגלובלי של בולעני תשומת לב. אנחנו נכנסים לדבר הזה לשנייה אחת, ומגלים שאחרי שעה הקפנו את כדור הארץ, רק את הדבר הזה שרצינו לפגוש לא פגשנו. וסוחרי תשומת הלב, התאגידים האלה, מתעצמים מיום ליום, ומחר הם ידעו לתפוס אותי ואותנו הרבה יותר מהיום. זו הרמה הראשונה. הרמה השנייה היא הטיית השליליות. זה אומר שלצערנו החוויות הפחות טובות בחיים שלנו נחרטות בנו יותר לעומק ויותר לאורך זמן. ולצערנו מרבית חיינו אנחנו מוצאים את עצמנו בחוויות פחות טובות. והרובד השלישי הוא שמאז 7 לאוקטובר, לצערנו, אנחנו, או תשומת הלב שלנו רוב הזמן, בסולם הצרכים של מאסלו נמצאת בצורכי ההישרדות. כך זה היה גם אתמול וגם שלשום זה היה אצלי, ואין לי שום ציפייה שמחר זה יהיה אחרת. זה אומר שאני ואנחנו נמצאים בחוסר אונים שהוא הולך ומתגבר, אנחנו נמצאים בבדידות ובאובדן של תקווה, שלהבנתי שני האחרונים הם הבעיות הקשות ביותר בתבל, וגם אין לי מה לצפות לעזרה משמאלי ומימיני, כי גם מי שנמצא משמאלי ומימיני
נמצא בול באותו מצב ומשווע לעזרה שלי. וזה גורס את כל החיים שלנו ברמת הפרט, ברמת המשפחה, במקום העבודה, ברמת הקהילה. מה שאני קולט כבר בדברים שאתה מציג, בני, זה שאתה מכוון לזה שהקשב, שתשומת הלב, אצל כל אחד, היא הולכת לאן שהיא הולכת, שאדם יהיה ער לזה, once הוא ער, שינהל את זה. שכך. אז בוא תגיד לי עכשיו, איך הגעת לזה? אתה יודע, אנשים, אתה מאמן, אתה עובד עם גישות שונות וכן הלאה, ועדיין החלק המיוחד הזה של ניהול תשומת לב משנה חיים, זה משהו ייחודי שלך. איך הגעת לזה? אני ינקתי אותו, מאז שאני זוכר את עצמי הייתי מאותגר תשומת לב, או מה שהיום קוראים קשב וריכוז, וההורים שלי השתדלו ללא לאות להקנות לי כלים שאני אשפר את היכולת שלי בתחום הזה, ולימים הפכתי לכזה בעצמי. כשהייתי חייל בשירות חובה נסעתי בטרמפ, בדרך עלתה עלינו משאית, וואו. 3 חברים שלי נהרגו, אני יצאתי עם חוליה שבורה בגב, עם זה שאני בכל פעם מחדש, כשאני מגיע לצומת, אני רואה את המשאית עולה עליי. כל הטיפולים שניסיתי לצערי לא עזרו, רק דבר אחד, אם מלפני הצומת ואז שאני יוצא ממנה, אני צוחק צחוק גדול, למשאית אין סיכוי לא להתקרב ולא לעלות אליי. ולמה אני מספר את הסיפור הזה? ראשית, זו דוגמה לכך שניהול תשומת הלב מציל אותי בכל פעם מחדש מהחוויה שהמשאית עולה עליי. מציל אותי מאימה מאוד גדולה. הסיבה השנייה זה דוגמה לכך שאני מעבדת פיתוח אינסופית, וזה אחד הרעיונות שאני יוצר. והסיבה השלישית היא שלהבנתי אנחנו כל הזמן גרים בתוך הסיפור, אפרופו סיפור 555, ובטוחים שהוא המציאות. אז בוא, אם אתה כבר עובר לזמן הווה, תגיד לי, איך אתה מיישם את זה בעשייה שלך? דוגמה קטנה, מישהו, כן. אולי לקוח פוטנציאלי, יוצר איתי קשר, אני שואל אותו, במה אני יכול לעמוד לרשותך? ועצם השאלה הזו מזמינה אותו להפנות את תשומת הלב שלו בכל מרחבי חייו, לאתר, להגדיר לעצמו ולי ולנו במה הוא היה רוצה את עזרתי. ואולי אחר כך אני אשאל אותו, ונניח שזה יצליח לנו הכי שבעולם, מה היית רוצה שיקרה שם? ואז אני מזמין את תשומת הלב שלו למסע דמיוני ולאפשרות שזה יצליח הכי שבעולם, והוא מגלה לעצמו ולי איך זה נראה. ואולי לקינוח אני אשאל אותו, וגם מה עומד להיות הצעד הראשון שלך? ובעצם אני אזמין את תשומת הלב שלו לצעד ראשון של ירידה מהטריבונה, לכיוון הפרקטיקה של החיים. ובעצם בשלוש שאלות כל כך פשוטות של ניהול תשומת הלב, אני יכול להתרשם במה הוא רוצה את עזרתי, מהי רמת השאיפות שלו, וגם מהם הראשית, הכישורים הפרקטיים שלו. הוא יכול להתרשם כיצד אני עובד. אנחנו יכולים להרגיש איזה אווירה נוצרה, ואולי אנחנו אפילו נצא עם טעם של עוד. מעולה. אני קולט איך אתה משתמש בזה ועובד, עוזר, נניח לחבר או ללקוח, לנהל את תשומת הלב שלו. בהמשך אני אהיה סקרן לשמוע ממך איך, לא איך אתה עושה את זה עם מישהו אחר, אלא איך אתה עושה את זה עם עצמך. נניח, אם אה, תקשיב, רגע, אבל בכל זאת אני רוצה, אנחנו נגיע לזה. יש, אתה יודע, המפגש הזה הוא בהקשר של קפיטליזם קשוב, ולטובת מי שלא שמע לאחרונה על קפיטליזם קשוב, אני רק אזכיר זו תפיסה ארגונית עסקית, שאומרת לא מתמקדים רק ברווחים כספיים, כמו שהיה בעבר הרחוק יותר, אלא ברווחים נוספים. ואז בתמצית, באמת, אני אומר, זה חברה מוזמנת להגדיר את המטרה העליונה שלה, כמו ייעוד, כאשר המטרה היא לא רק כספית, אלא מטרה שמכוונת לתרומה לעולם, מכוונת לתרבות של אכפתיות, שמפעילה מה שקוראים, יש לזה שני שמות, גם מנהיגות מודעת וגם מנהיגות קשובה, שהיא קשובה לא רק במובן של תשומת לב, אלא מפנה
מפעילה את המונהגים בכיוון של הצרכים שלהם והערכים החשובים, ומביאה בחשבון את כלל מחזיקי העניין, לא רק את בעלי המניות, כל מי שיכול להיות מושפע גם בתוך הארגון וגם מחוצה לו. וכשאמרתי וציינתי את זה, איזה קשר, איזה חיבור אתה יכול לראות בין ניהול תשומת לב משנה חיים לקפיטליזם קשוב. תודה. אז בין אם אנחנו מדברים על ייעוד, בין אם על יצירת ערך, בין אם על המנהיגות ובין אם על התרבות הארגונית, בקפיטליזם הקשוב יש את הקפיטליזם ויש את הקשוב. הקשוב להבנתי הוא בן דוד של תשומת לב. כלומר, לא רק שהם קרובי משפחה, אלא להבנתי קפיטליזם קשוב הוא אולי אפילו מקרה פרטי של ניהול תשומת הלב, שאפשר לכוון אותו באופן מאוד אלסטי. באופן פרטי אני מאוד מתחבר ומעדיף על פני גישת הסטוק הולדרס של בעלי המניות את גישת הסטייק הולדרס של בעלי העניין ושל המוטבים, בכדי שרבים או כלל הקהילה המוגדרת יוכלו ליהנות מהפירות. ואם אנחנו מדברים טיפונת על סטייק הולדרס, לשתף אותך שבתזה של התואר השני שלי, שהיא עסקה במנהיגות למתן שירות, בדקתי, או הזרקור שלי היה על מנהלי תפעול, שהתשומה או שהתפוקה שלהם היא נגיד רמה תפעולית, וגיליתי שככל שמנהלי התפעול מחזיקים בראש תמונת לקוחות רחבה, תמונת בעלי עניין רחבה, כן, בשעת הסטייק הולדרס, גם הרמה התפעולית שלהם יוצאת גבוהה יותר. אתה יודע, אתה עונה לי בצורה מלאה לגבי ארגונים שיפעילו או מפעילים את מנהיגות קפיטליזם קשוב. מה קורה אם יש ארגון שאו לא שמע על קפיטליזם קשוב, עדיין יש יישומים שאפשריים עבורו מבחינתך? אתה מתכוון מבחינת ניהול תשומת הלב? לגמרי, כן. ניהול של תשומת לב משנה חיים, האם זה רלוונטי לארגונים שלא בוודאי. בכך מפעילים קפיטליזם קשור? לחלוטין. אני רק אשפר קצת את התאורה. אה, להבנתי המסע הארגוני הוא מסע של ניהול תשומת הלב, ובעצם ההנהלה לוקחת על עצמה להפנות את כל המשאבים הארגוניים לאותו כיוון, בכדי שתשומת הלב תהיה מכוונת לממש את הייעוד הארגוני ואת המטרות הארגוניות. עבורי מצפן בתחום הזה הוא פרופסור בועז שמיר זכרו לברכה, שהיה מומחה עולמי בתחום המנהיגות. לדבריו לכולנו יש היררכיה של זהויות, ובעצם מה שמנהיג עושה, הוא מפנה את הזרקור אל אחד מהרבדים של ההיררכיה, וגורם לכך שתשומת הלב של כלל הקהילה או של כלל הארגון תהיה מופנית לשם. דוגמה קטנה שממחישה מאוד את הסיפור, עם הפתעה גדולה שלא לשמה בא לשמה. יעצתי למנהל ארגון מבוזר שיש לו הרבה מאוד שלוחות. זה ארגון שהאנשים שלו מצטיינים בתחומם, בעלי מחויבות ארגונית מאוד גבוהה ומאוד דבקים במשימה, ולאורך שנים הארגון מנסה לשפר איזושהי תוצאה שהיא מאוד משמעותית עבורו, מעין אבן ראשה, ובכל פעם השיפורים הם מינוריים. באחת הפעמים סיכמנו בינינו שננסה לעשות צעד קדימה בעזרת ניהול תשומת הלב. ושבכל ביקור שלו באחת מהשלוחות, השאלה הראשונה שהוא ישאל כל אחת ואחד מהאנשים, בין אם זה בדלת הכניסה, בין אם זה פגישה אישית בוודאי, אם זה דיון משותף, במה אתה תרמת לקידום הדבר הזה. וגם אם לאנשים לא הייתה תשובה בפעם הראשונה, אז בפעם השנייה או השלישית או העשירית, הם לא יכלו להיות ללא תשובה. ואז קרה משהו שלא ציפינו עליו. התחילו לצאת רעיונות בלתי רגילים, מפתיעים, שמגביהים כל פעם את הרף, אבל יותר מזה, נוצרו חיבורים מחודשים סביב אותו דבר שהוא הפנה עליו את תשומת הלב, בתוך השלוחות וגם בין השלוחות. כלומר, נוצר זרקור ארגוני ממוקד מאוד, שהגביע בכל פעם את הרף. ולא רק שהצמרת, נגיד, של עץ הברוש גבהה, אלא כלל הצמרת של עץ האלון. נוצרו חיבורים מחודשים, דיברנו רגע על קפיטליזם קשוב,
גם עם הלקוחות וגם עם הספקים, וגם עם לקוחות וגם עם ספקים של ספקים, וגם עם טכנולוגיות חדשות שבכלל לא דמיינו אליהן, והתוצאות היו בלתי רגילות. וכשאני שואל את עצמי בדיעבד, איך קרה הקסם הזה? הקסם הזה קרה כי נוצר איזשהו חיבור מפתיע מאוד בין כמה מאפיינים וכמה יתרונות. המנהל הזה הוא מנהל מה שפעם היינו אומרים management by walking around. כלומר, הוא לא היה מנהל של מצגות, אלא מנהל מהשטח. אנשים מאוד מחויבים למשימה שלהם. אנשים מתנהגים לפי מה שמודדים אותם, אוקיי? יש primary recency effect, אפקט ראשוניות ואפקט אחרוניות. בכל פעם שזו הייתה השאלה, ישר הוא כיוון את הזרקור הארגוני לאותו כיוון, וזה מה שקרה. אם יהיה לנו זמן, אני אשמח להביא עוד מלא דוגמאות ארגוניות. אז בוא, אני ככה, תוך כדי זה שאתה מדבר, אני ער לזה אתה גם השתמשת במילה איפה אתה ממקד את הזרקור, אז אני חושב לנהל תשומת לב זה באמת לשים פוקוס, לשים מיקוד. יחד עם זה אתה משתמש בצמד מילים שאני חושב שהוא ייחודי, במקום מיקוד לקחת את צמד המילים של תשומת לב. ואתה יודע, אפרופו קשב, עם הפתיחה שלך להפרעות קשב, והמושג שמשתמשים בקפיטליזם קשוב, כשזה בעצם יותר קפיטליזם מודע מהבחינה הזאת, המשחק המילים מוצא חן בעיניי. הייתי שואל יותר על זה, רק עדיין אני ככה סקרן, בתקופה הזאת, שאנחנו מסכימים שהיא תקופה, אני אפילו לא רוצה לתת כותרת, איך נכון או איך אפשר להשתמש בניהול תשומת הלב משנה חיים בחיים שיש לנו בתקופה הזאת. וואו. אז אמרנו בפתיח שאנחנו עוברים שלושה אתגרים. הרמה הראשונית זה בולעני תשומת הלב שמתגברים מיום ליום. הרמה השנייה זה הטיית השליליות, שלצערנו גורמת לכך שמרבית הזמן, ולפעמים אפילו בעשרות דקות שאנחנו לא שמים לב, תשומת הלב שלנו הייתה במקומות שאנחנו לא רוצים להיות ולא לטובתנו. והרמה השלישית זה שמאז 7 לאוקטובר חוסר האונים שלנו מתעצם, תחושת הבדידות ואובדן התקווה. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, אני אהיה מאוד ממוקד. הדבר הראשון שאני חושב שכדאי מאוד לעשות הוא לתכנן את מהלך היום שלנו. מכיוון שאני יודע שאני אחטף במהלך היום על ידי בולענים ועל ידי גוזלי תשומת הלב, אם אני מצליח לתכנן, או ככל שאני מצליח לתכנן את יומי מראש, יומי ייטב. ובמהלך היום, אתה יודע, כמו מישהו שנכנס למסעדה ויש שם ויטרינה עם המעדנים הטובים ביותר, ואני משבץ אותם לאורך היום. כשאני משבץ אותם, אני יודע שהסיכויים שאני אפגוש אותם במהלך היום טובים יותר. ואני צריך לקחת בחשבון גם שאני אחטף, שיהיו שיבושים, שתהיינה הפתעות, שפתאום בחדשות יודיעו איזה משהו, וחס ושלום אני אשמע את בשורות האיוב האלה. אז לכך אנחנו נגיע עוד רגע. הדבר השני אולי שכדאי לעשות, ואני באופן אישי מרבה מאוד להשתמש בו, זה בטקסים מיטיבי מציאות. אולי עוד מעט נדבר על מה זה טקס ואיך אנחנו עובדים איתו. אני רואה שאני בדוגמאות הארגוניות פספסתי משהו שרציתי להגיד, אז אולי תכף אני אשלים. אבל כשאני יוצר לעצמי לפחות טקסים של פתיחת יום ושל סיום יום, אני מסייע לעצמי לפתוח את היום, להמריא ליום שהוא הרבה יותר טוב מאשר אני ישר נסחף לבולענים שגוזלים אותי. וכשאני מסיים את היום ביום שמיטיב את תשומת הלב שלי לדברים טובים, אני גם עושה סגירה מיטיבה של היום והולך לישון כשאני במקום טוב יותר. והדבר השלישי, שהוא מאוד קל לשיפור, שהוא שריר מאוד אלסטי, הוא להקשיב לנשימה שלנו. הרבה מאוד אנשים יודעים שלנשימה יש הרבה מאוד תרומות, ואני רוצה להציג משהו שרק מעטים יודעים. הנשימה שלנו היא בבואה של החוויה הרגשית שלנו. אם הנשימה שלי עכשיו סוערת וגבוהת הגלים וטורבולנטית, יכול להיות שגם שלומי עכשיו הוא סוער וגבוה גלים וטורבולנטי. ואם הנשימה שלי היא רגועה ונינוחה ובכיף ובסבבה, יכול להיות שגם שלומי בהתאם בסבבה ובכיף ונינוח. ותרגול של הקשבה לנשימה שלנו הוא להבנתי הדלקה של פנס הראש של לשאול אותנו מה שלומנו. אני יכול להגיד לך בתור מישהו שמאוד מיומן ומאמן אחרים בכך,
היכולת שלנו לזהות דרך תשומת הלב שלנו איפה אנחנו נמצאים, ולאחר מכן לאן אנחנו רוצים להפנות את תשומת הלב שלנו, משתפרת אקספוננציאלית תוך כדי תרגול. יותר מכך, הרבה פעמים אנחנו יכולים לזהות את הגלים הקטנים של הצונאמי, כן? כשהמשאית עולה עליי בצומת, זה לא יעזור לי, או כשאני רואה בכביש מישהו שהוא בחוויה שלי, זה לצערי זה קורה הרבה פעמים, כמעט דורס אותי. אבל כשיש לי מחשבה לא טובה, או כשאני שומע בחדשות משהו לא טוב, או כשמשהו משתבש בי, הרבה פעמים זה בווליום, נגיד ממוצע ומטה, ואז היכולת שלנו, דרך הקשבה לנשימה, ודרך כלים שמתאימים לכל אחת ואחד, יכולה מאוד לעזור לנו. אני חושב על משהו שאמרת קודם, למשל עם הנושא של לבנות תוכנית מראש, שעוזרת לכוון ולתעל את תשומת הלב. עבורי, לבנות תוכניות זה לא דבר חדש. אני אומר, מקדמת דנא השתמשו, תכנן ואז תבצע. אל תבצע בלי תוכנית, וכל פעם כשמישהו היה אומר לי, למה לתכנן? הרי ממילא כל תוכנית היא בסיס לשינויים. ואני תמיד הייתי אומר לו, כן, אבל כדי שיהיו שינויים, אתה צריך שתהיה תוכנית, כי אחרת מה ישתנה? אני חושב שמה שאתה מוסיף לי עכשיו זה שאם יש תוכנית, אם לי, נדבר בגוף ראשון, יש לי תוכנית ואני מוצא שבמהלך היום או השבוע משהו זז הצידה, אז להפעיל את הקשב במובן של להיות נוכח לזה, לשים לב שתשומת הלב שלי הוסטה למקום אחר, בין אם זה בולען או נושא חשוב אחר שהוא לא בהכרח אה, גזלן או בולען של תשומת לב, ואז לנהל את זה. מקסים. אני מאוד אוהב את החיבור שעשית לתכנון שאנחנו מכירים לאורך שנים. אני רוצה ראשית להתייחס, שיכול להיות שאני אהיה בתוכנית שלי, עכשיו בתוכנית שלי קבעתי לשבת ולכתוב הצעה לארגון, אבל אני מגלה שבזמן הזה שאני כותב הצעה, תשומת הלב שלי נודדת ושטה ונמצאת בהרבה מאוד מקומות. כלומר, גם אם על המשבצת ביומן אני נמצא במקום הזה, זה עוד לא אומר האם אני נמצא שם ובאיזו מידה של נוכחות, אם אנחנו מדברים על קפיטליזם קשוב או קפיטליזם שהוא ער, באיזה מידה אני נוכח וער למקום שאני רוצה להיות. פעם אחת. הפעם השנייה, אתה יודע, להבדיל מתכנון של יום או תכנון של זמן, או נגיד האבנים הגדולות, כן? משל האבנים הגדולות וכך הלאה, תשומת הלב בעיניי יש לה איכות הרבה יותר מרחיקת לכת, כי כל האחרים שדיברנו עליהם עכשיו לא מדברים על המקום שאנחנו נחטפים, או מה קורה כשתשומת הלב לא במקומות שאנחנו רוצים, והם גם לא מעניקים כלים להחזיר אותם. ומכיוון שלהבנתי זו הבעיה, גם הקריטית וגם האקוטית, כן. יותר בחיים שלנו, יש הזמנה מאוד עשירה ורבה להרחיב את הרפרטואר שלנו ולהגדיל את הכלים שלנו, להחזיר את תשומת הלב שלנו למקומות שאליהם אנחנו רוצים להיות. ובעצם חלק גדול מהעשייה שלי, כך או כך או כך, היא בתחומים האלה. גם כשאני עובד עם ספורטאי עילית, וגם כשאני מאמן מנהלים, וגם כשאני מאמן אנשים שרוצים זוגיות טובה יותר, וגם כשאני מאמן אנשים שרוצים לממש את עצמם, בוודאי להכשיר מאמנים, זה הולך למקומות האלה. כי כמו שנתנו את הדוגמה הקטנה עם הבן אדם שפונה אליי, ואני שואל אותו, במה אני יכול לעמוד לרשותך? ניהול תשומת הלב, או בזמן שאני מזמין את בן שיחי להדליק את פנס הראש שלו, היכולת שלו להיות נוכח ולהתכוונן במה שהוא רוצה להתכוונן עליו, היא מיטיבה מאוד, ובוודאי שזה שריר אלסטי ביותר. מעולה. אז אפרופו הדוגמה שכרגע ציינת, לפני שאנחנו נגיע לשאלה המסכמת, אני ציינתי קודם שאתה נתת כמה דוגמאות שאיך אתה עובד עם זה עם אנשים אחרים. ונניח שאני רוצה להפעיל את זה על עצמי, לא על לקוח שלי, לא על מאומן או נועץ. איזה שיחה אני יכול לעשות במובן של לנהל את תשומת הלב משנת חיים שלי? אני אגיד עליי, בסדר? כי אתה יודע, אליך אז אני מעולה, מעולה, כן, כן, כן. מישהו שאני רוצה להקנות לו כלים, אנחנו יכולים לעשות תוכנית עבודה. אני אגיד עליי, זה הנושא החשוב ביותר בחיים שלי, ולהבנתי בזכותו. החמש שנים האחרונות הן הטובות ביותר בחיים שלי, ואני לגמרי מרגיש על קו הזינוק. מצפן תשומת הלב שלי הוא מה
שקורה לי, קורה לי. מה שקורה לי בה', קורה לי באלף. אם קרה לי משהו טוב, אז הקריאה באלף אולי היא סע בעקבות החץ, או תעמיק בדבר הזה. ואם קרה לי משהו לא טוב, אז אולי הקריאה היא עצור, תחשב מסלול מחדש, תראה לאן אתה רוצה להתקדם. בזכות היכולת שלי ליישם את מה שקורה לי קורה לי, ואפרופו להעמיק בו מאוד ולהרחיב אותו וליישם אותו בעוד ועוד מעגלי חיים, החיים שלי באמת הרבה יותר טובים. זה אומר שאני מגדיר לעצמי לאן אני רוצה להתקדם, ובאותה נשימה מה אני רוצה להוציא מהטווח שלי, ואם אני לא יכול לגמרי להוציא, להקטין עוד ועוד ועוד. אני אתן לך דוגמה פרקטית. כמו שאתה אוקיי. יודע, כמו שאתה יודע, יש לי מערכת שמש. מערכת השמש שלי, אתה יודע מה, הנה, אני אראה פה אותה על רגל אחת. זו תמצית של מערכת השמש שלי. מערכת השמש שלי היא מערכת שאני בניתי בעקבות מפגש מפתיע עם לקוחה שלי. היא מגדירה מהם הדברים הטובים ביותר בחיים שלי. שאם החיים שלי הם תוכנית כבקשתי, ואני משתדל שהחיים שלי היא תוכנית כבקשתי, כי אם אני לא אחיה את החיים שלי, מי יחיה אותם במקומי? אז הם שמה, ולמשל, דוגמה, השיחות שלנו, אני משתדל להיפגש כמה שיותר עם אנשי אור. בשבילי אנשי אור זה אנשים שבנוכחותם אני מרגיש שהאור שלי גדל, ואני משתדל להוציא כמה שאני יכול את כל האחרים, וגם אם יש מישהו שאני לא יכול להוציא, כי לפעמים, אז להקטין למינימום, אוקיי? למשל, אני מתרגל ואני מכשיר אנשים בנושא של הכרת תודה, אוקיי? כשאנחנו מכירים תודה קוראים שלושה דברים, מה שאנחנו מכירים עליו תודה, אנחנו מנכיחים אותו, אנחנו מקנים לו איכות של מתנה, ויש לו איכות של חיבור נוגד בדידות, לא נספיק להיכנס לזה עכשיו. אז אני משתדל ליישם ביום יום שלי הכרת תודה. אם דיברנו קודם על טקסים של פתיחת יום וסיום יום, אז היום יום שלי מתחיל במסיבת עושר, בשישה דברים, בנשימה, במדיטציה, בהכרת תודה, בפעילות גופנית, בדברים דחופים ובדברים חשובים. ואחר כך אני פוגש את כל השאר, כששלושת הראשונים הם בכלל עם עיניים עצומות, ועד שאני לא מסיים את הנשימה, המדיטציה, אני לא פוגש סלולר. תאר לעצמך שזה לא היה ככה. ועל הבוקר הייתי נחטף על ידי בולעני תשומת הלב, איך ציפי שביט אומרת, מי שלא יכול לגמור את החודש, לפעמים עדיף שלא יתחיל אותו. כן, זו אמירה חזקה. תגיד לי, אנחנו ככה מתקרבים לסיום. אה, מה היית רוצה שמי שמקשיב לנו כרגע וצופה בנו ייקח מהמפגש הזה? כל אחד יכול לקחת מה שהוא רוצה, אבל מה אתה היית רוצה? להבנתי, הבסיס או התשתית של הכל היא הבנה שתשומת לב משנה חיים, ושבכל רגע ורגע אנחנו יכולים להדליק את פנס הראש שלנו, שהוא אולי השריר האלסטי ביותר בגוף שלנו, ככל שאנחנו מתרגלים אותו. על הכיפאק. אז אני רוצה להגיד משהו על משהו שאני לוקח. יצא לי כבר לדבר איתך גם על הנושא הזה, ומצאתי שאני מפנה, או יותר, איך אני אגיד, אני משחק, עושה משחק מילים, שאני מפנה את תשומת הלב שלי למה אני מפנה תשומת לב, כאילו קשוב למה אני קשוב, במילים קצרות יותר. ומה שהוספת לי כאן במפגש, זה כאילו שברגע שאני מזהה למה אני קשוב, לאן תשומת הלב שלי מופנית, מה אני משנה, סליחה, מה אני עושה ניהולית, כדי שהדבר החדש יהיה משהו שהוא משנה חיים. לא רק לפעול אחרת, אלא מקסים, לפעול אחרת כך שזה משנה חיים. מקסים. וזהו, אני מאוד מודה לך שהיית מוכן להגיע לכאן, לדבר איתי על הנושא הזה פעם נוספת. מאוד נהניתי. תודה, בני. ואיזה כיף שהייתה לנו הזדמנות להפנות את תשומת הלב שלנו לניהול תשומת הלב. תודה על ההזמנה הכיפית, על הרוח הטובה ועל היכולת להפליג למקומות שאנחנו מגלים אותם בכל פעם מחדש. בערבה רבה, ואנחנו בתקופה הזאת, אז שנה טובה ומאושרת, וגמר חתימה טובה. אמן.